העיקר שהציבור ישמע את המילים הפסד בבחירות והפיכה אלימה באותו משפט. הוא כבר יעשה את החיבור לבד. בימין רוצים מלחמת אזרחים. אני בעד. אני בעד, גם נערכתי לזה. אני גר קומה מעל מרב, ההמון הזועם יגיע אליה קודם. זה נותן לי בכיף איזה 20 דקות אקסטרה. לא, באמת, באמת, תחשבו על זה, אולי זה טוב. מלחמת אזרחים. סוף סוף נראה את המציאות כמו שהיא, בלי לייפות אותה, וסוף סוף אולי נגיע להכרעה לאיזה כיוון המדינה הזו צריכה ללכת. יש רק חיסרון אחד במלחמת אזרחים, לא כולם יזכו לראות אותה עד הסוף. בניגוד למערכת בחירות שבה כולם קמים למחרת בבוקר ורואים מי ניצח, במלחמת אזרחים שביבי וחברים שלו מובילים אותנו אליה, לא כל האזרחים ממשיכים לקום. אבל אין דבר, אין דבר, אנחנו כאן כדי לעזור, לגלות לכם מה יקרה במלחמה הזאת, שלא תמותו עם תחושת החמצה. ספוילרים? בדיוק. בואו תספרו לציבור מה הולך להיות במלחמת האזרחים. מירי רגב, היא תוביל קבוצות של אנשי שכונות הדרום כדי להרביץ לאריתראים וסודנים, ואז רגע לפני שהם הביאו להם מכות, האריתראים יגידו, זה מלחמת אזרחים, אני בכלל לא אזרח. ומירי רגב תגיד להם, צודק, ותעזור להם בהליך מהיר לקבל אזרחות, ויהיה טקס יפה בבית הנשיא, עם תוכנית אומנותית לינץ'. נגיע אתכם, באמת, מלחמת אזרחים זה לא דרמטי כמו שזה נשמע, כי לא נשארו הרבה אזרחים. הערבים והדרוזים והבדואים, הם נפלו עם חוק הלאום. הסודנים והאריתראים נפלו כי שפי פס דפקה להם קרש בראש. והאתיופים הם גם ככה אזרחים סוג ב', זה נקרא מהר, זה לא מחזיק אחרי ששוטר מרביץ להם פעם פעמיים. אז מי כבר נשאר במלחמת אזרחים הזאת? באמת, מי נשאר? 5 אנשים, 2 אשכנזים, 2 מזרחים ובהאי שהתקבל בתור ועדת קישוט. זה לא רציני, זה יהיה 2 דקות וזה נקרא. זה מרגיע, באופן מוזר זה מרגיע. כן, כן, זה אין מה לפחד, זה לא... מתנגדי השלטון נפלשו לארמון של שרה וביבי בבלפור, וביבי ושרה כבר יברחו דרך המנהרה. אבל הפולשים יצליחו ללכוד את הבנים אודאי וכוסאי, ישראלי. אני לא צריך להגיד לכם אם הם כוסאי, כן? הוא כוסאי לכאורה. לא, לא, הוא כוסאי לא לכאורה. כמו בקרבות מפורסמים, בסצנות כאלה של קרבות מפורסמים בסרטים, צבאות מימין ומשמאל, דוהרים, דוהרים, אחד מול השני בסוסים, הראשון לחטוף יאיר לפיד, שכמו תמיד התעקש להיות בדיוק באמצע. ברור שהכי מפחיד במלחמת אזרחים זה שיאיר לפיד יצטרך לבחור צד. ואו הימין או השמאל יצטרכו לקבל אותו. אי אפשר יותר את הסידור הזה שהוא שבוע-שבוע. באמת, אני מדמיין את זה כמו שאמרתי. אני מדמיין את זה כמו בסרט לב אמיץ, שיאיר לפיד, הוא יושב כזה על סוס, שהפנים שלו צבועות בשני צבעים, בחצי שחור וחצי בלבן, כי הוא כמובן מתחנף גם לאשכנזים וגם למזרחים. הוא עומד מול הגדודים של החילונים והוא צועק להם, הם אולי יכולים לקחת לנו את החיים! אבל הם לעולם לא יוכלו לקחת לנו את החיים. והם יענו לו, אבל זה סותר! ויגיד להם, לא חשוב, אחריי! שיקול ארמון של ביבי ושרה, יהיו תמונות מאוד קשות של שוד וביזה, למרות שבסוף התברר שזה בסך הכל האנשים שבאו לקחת חזרה את המתנות שהכריחו אותם לתת. יחידות של ישראלים, יהודים, ציונים, גאים, חמושים בקלמנטינות, ימנעו מהערבים לנהור באוטובוסים. כדי להתפשר, שני הצדדים השתמשו במודל המיזוג של רשת וערוץ 10, הם התאחדו חזרה לעם אחד והפלטו החוצה את לוסי אריש. בוא נגיד לכם מי הולך לנצח במלחמת האזרחים הזאת. המגזר שאגר נשק 70 שנה, ולאף אחד לא היה את האומץ להיכנס לכפר, לקחת את זה. מה, אנחנו אגרנו בזמן הזה? מתנים מזויפים של אייפון מאלי אקספרס. זה מי שמצח. אגרנו עוד מלא דברים, אגרנו סדרות ב-VOD. ממש, כן. אגרנו מלא. אנטי רבי, יש לי מלא בינג. אם בישראל תהיה ממש מלחמת אזרחים, הצפון מול הדרום, אז זה תוך שנייה יגמור את המדינה בצורה שאי אפשר שקם. אני לא מתכוונת רוחנית, ממש יגמור פיזית. פשוט לך תמצא בית חולים בצפון או בדרום. אתה קיבלת כדור בבטן, קח רסקיו. ומתחת ללשון. עם החוץ. בבקשה, מימייה, אדוני. החרדים ירדפו אחרי ההומואים, יתפסו את כולם ויכניסו אותם לכלא. ושם יעבירו אותם את טיפול ההמרה הכי גדול בהיסטוריה, ויעפרו אותם מגברים ששוכבים עם גברים, כי הם אוהבים גברים, לגברים ששוכבים עם גברים, כי אין נשים. המוטיבציה טובה. המוטיבציה זה המון. אלוהים יודע מה המוטיבציה.